היום לצורך ביצוע תרגיל יצאתי לחצר, קצת ירוק בעיניים. מה שאנחנו נעשה היום זה אחד התרגילים הבסיסיים ביותר שאולי כולכם מכירים, זה תרגיל השכיבות צמיחה. אנחנו נתחיל בביצוע הגרסה הבסיסית של שכיבות הצמיחה וניתן את הדגשים החשובים לבצע נכון. אז קדימה אחריי. אוקיי. אני מבצע את התרגיל עם שתי הידיות האחיזה האלה, אבל אפשר לבצע את התרגיל גם על כפות הידיים או על האגרופים. אוקיי? שני המכשירים ברוחב כתפיים. אני מושך את הגוף אחורה, החזה מתחת למכשיר, ראש מופנה קדימה, הבטן מוכנסת פנימה, ואני יורד לאיטי ועולה. יורד ועולה. כדאי לרדת הכי נמוך שאפשר כדי לשמור על טווח תנועה מלא. עלייה איטית, עלייה וירידה איטיים, אפשר לספור 21, 22, 23, שימו לב. 21, 22, 23. 21, 22, 23. 21, 22, 23. אוקיי. כאמור, הידיים ברוחב כתפיים, בטן מוכנסת פנימה, גב ישר, ראש מופנה קדימה. תודה ולהתראות, בהצלחה. רגע, שכחתי. שכיבות צמיחה בלי משקל אפשר לבצע מדי יום. לא הייתי ממליץ על יותר מ3 סטים, 15 חזרות. מי שיכול לבצע בביצוע נכון, בטכניקה נכונה, מעבר ל15 שכיבות צמיחה ברצף, 3 סטים, הייתי ממליץ לשים משקל על הגב בצורה של תיק, ספרים בתוך תיק, משקולות בתוך תיק, לרפד אותו, להניח היטב על הגב ולבצע יחד איתו את השכיבות צמיחה. תודה רבה ולהשתמע. ביי ביי.